לבלגן את ניו יורק, מאת מירב מורן, קורא איתן רץ. הוקלט באולפני המרכז לתרבות מולגשת, מיסודה של הספרייה לעברים. עריכה טכנית, ניר סייג. תראי, לא הכל תמיד פשוט כאן, אל תדעי. יוצאים החוצה ורואים דברים שלא נחשפים אליהם ברחובות שבהם אני גדלתי כילד. אומר ניסי אבר, המתגורר עם משפחתו ב-Financial District, השכונה המוכרת גם בשם וול סטריט, ובה ממוקם בעניין הבורסה המפורסם של ניו יורק. אבר, בן ה-36, הוא רבי ניסי, יליד קראון הייטס בברוקלין, מעוז חב"ד והריכוז הגדול בעולם של חסידי הרבי מלובביץ'. כשחזר מלימודים בישראל ובצרפת, הוא התחתן, עבר את הנהר המפריד בין ברוקלין ומנהטן, וכיום יחד עם אשתו, זה שבע שנים, הם מגדלים בוול סטריט את ארבעת ילדיהם. אשתו של אבר מנהלת את בית ספר הפרטי עברית לילדי וול סטריט וסביבותיה, ומפעילה אותו בימות השבוע בשעות אחר הצהריים. אנחנו עובדים עם אוכלוסייה מגוונת. יש תלמידים שרק אמא שלהם יהודייה, ויש תלמידים שהוריהם שייכים לאותו מגדר. זה לא מפריע. העיקר להמשיך להפיץ יהדות, ואת התורה של הרבי. לפני שהגענו, לא היה באזור שום שירות ליהודים שרצו לקיים מצוות. בינתיים, עד שיפתח בית הכנסת והמרכז הקהילתי של חב"ד, ההולך ונבנה בימים אלה ברחוב ג'ונס, הזוג מארגן קבלות שבת לתושבים על גג מסעדת וול סטריט גריל. הדלקת נרות, קידוש, פרשת השבוע, ותפילה, והפי-אוור כשר בין המגדלים המתנסים מסביב. דוכני תפילה מעמידים ביום שישי ומחלקים גם נרות שבת. בטרם התגנבו ללב דאגה וחשש, הסיפור אינו על גל הדתה גואה ושכונה נוספת שנכבשת בידי חרדים בדרך להיות ברוקלין או בני ברק. מה כן? ההזדמנות שזיהו חב"דניקים לניקוד קולות ואוהדים בקהל צמא לקשרים קהילתיים ולחברה האנושית, היא סימן מובהק לתמורה שקורית בשכונת הבנקים הוותיקה בדרום מנהטן. וול סטריט, שמוכרת לכל כמרכז בנקאות ומשרדי ממשלה אפוריים, מתפתחת לאזור מגורים בורגני עם מספרה ומכולת, בתי מרקחת וחדרי כושר וגני ילדים. התמורה הזאת שניצניה בצבצו בעשור שעבר, מקבלת בימים אלה דחיפה חזקה ומבטאת פרק מייצג בצעד שאפתני של אריק אדמס, ראש העיר ניו יורק. מדובר בתוכנית "City of Yes", העיר שאומרת כן. זוהי כותרת הגג שתחתיה מעבירים השנה, שלב אחר שלב, רפורמה מהפכנית בחוקת העיר של ניו יורק, 4,500 עמודים, לא פחות. חברי מועצת העיר המאשרים את הצעדים הדרמטיים אומרים שזה השינוי הגדול ביותר שנעשה בחוקי העיר ניו יורק זה יותר מ-80 שנה. התקוות גבוהות, שינויי החקיקה יפתחו מסלול מהיר להגדלה חסרת תקדים של היצע המגורים בכלל ואת מספר הדירות הזולות בעיר בפרט, יקלו על תפעול חנויות ומסעדות, יעזרו לעסקים קטנים ומשפחתיים בתחרות עם תאגידים ועם הקניות המקוונות מאמזון, ידחפו יוזמות לפיתוח תעשיות שלא היו עד היום בתוך העיר, וינגישו שירותים לתושבי הרבעים והשכונות הרחוקות מהמרכז העירוני במנהטן. בד בבד, מתקדמות תקנות וחוקים מחמירים לשיפור הביטחון ברחובות ובכל השטחים הציבוריים. ושדרוג של שירותי התחבורה העירוניים. הדרך ליישום מלא של City of Yes עוברת בשבירת מוסכמות שהתקבעו בניו יורק, כמו ברוב הערים המודרניות, והכתיבו את אורח החיים בסביבות האורבניות במאה וחמישים השנה האחרונות. ההרגלים והמסגרות האלו החלו להתפורר כתוצאה משינויים טכנולוגיים, כמו קניות מקוונות, עבודה מרחוק ומהבית, מפגשים בזום וכולי. כל זה גרם לרחובות להתרוקן מהאנשים. הסגרים בימי הקורונה הדגישו את הצורך להגיב ולהתייחס לשינויים האלה במהירות. אם התוכנית של אדם תתגשם במלואה, השינויים לא ישפיעו רק על ניו יורק. יוזמות יוצאות דופן ומהפכניות שהתחילו בניו יורק משליכות, וסביר שישליכו גם בעתיד על חייהם של בני אדם בערים אחרות. ניו יורק קובעת את הטון, בתכנון סביבות אורבניות, לטוב וגם לרע. פרק המגורים בתוכנית City of Yes חותר להוספה של חצי מיליון דירות בניו יורק, וזאת בתוך שמונה שנים. חלק משמעותי מכך יהיה תוך הסבה של בנייני המשרדים הוותיקים לבנייני דירות משותפים עצומים. בקטנים יהיו 500 עד 600 דירות, בגדולים יותר מאלף. רוב הדירות יהיו קטנות, ויתאימו לקהל משכבות חברתיות מגוונות. המהלך יכול לקרות במהירות יחסית, כי הסבת בית משרדים לבית דירות נמשכת מחצית הזמן בהשוואה לבנייה של בניין חדש. יתרון נוסף הוא שהתשתיות קיימות ומתפקדות, כך שאפשר לשכן דיירים גם לפני שמסיימים את ההסבה של כל הבניין. רייקל רמתי, לשעבר הארכיטקטית הראשית של ניו יורק, וכיום מלמדת יוזמות נדל"ן באוניברסיטת קולומביה, מסבירה את האתגר האדריכלי. בניין משרדים הוא מבנה ענק ורחב באופן משמעותי בהשוואה לבנייני מגורים. כשמסיבים אותו, בונים את הדירות סביב המעטפת, ובמרכז הבניין נותר שטח לא שימושי. זה יכול להגיע עד לשליש משטח הבניין שאינו מנוצל. אחת האפשרויות היא ליצור חצר פנימית. אפשרות אחרת, היא להשתמש בשטח כחדרי כושר, חדרי עבודה ומחסנים לדיירים. לדברי העירייה, המחסור בדירות נמצא בשיא שלא נרשם מאז שנות ה-60. רק אחוז אחד מכל הדירות בניו יורק עומדות ריקות, והמצב הנורמלי הוא 3-4%. עד אחוזים. מנגד, התפוסה של המשרדים נמצאת בשפל שלא היה כדוגמתו, ככל שיותר שכירים עוברים לעבוד מהבית. לפי הנתונים האחרונים שפרסמה העירייה, חמישית משטחי המשרדים בניו יורק ריקים. למשרדים שמאוישים, העובדים מגיעים רק ב-50% מימי העבודה, ובשאר הימים הם עובדים מהבית. אלה נתוני הממוצע, ומכאן שיש אזורים שהריקנות מורגשת בהם יותר מאשר באזורים אחרים. קרוב ל-70 בנייני משרדים ישנים ועצומים בגודלם. נמצאים בשלב כזה או אחר בדרך להמרה למגורים. ביניהם בניין אייקוני כמו זה שפעלו מערכות העיתונים "National Enquirer ו ו"Daly News" ועתיד להפוך לבית מגורים של 1,200 דירות. רוב הבניינים הם בוול סטריט ובמידטאון מנהטן. ההמרה תתרחב בשנים הבאות לכל הרבעים בניו יורק. אם היזמים יתפתו להסכים לנוסחה מיוחדת שעיריית ניו יורק מציעה להם במסגרת City of Yes, אלפים מתוך עשרות אלפי הדירות החדשות בבתי המשרדים לשעבר יושכרו במחירים נמוכים במיוחד. העירייה מזמינה אותנו לבנות את ניו יורק בתנאים חדשים, אומר נת'ן ברמן. במשרדו שבקומה ה-16, במגדל טראמפ, בדאונטאון, הוא צופה על דרום מנהטן ועל הפרויקטים הגדולים שהחברה שלו מקימה. ברמן הוא הבעלים המייסד של Metro Loft, חברת בנייה שעוסקת 20 שנה בהסבה של מבנים ישנים ששימשו למטרות שונות והפיכתם לבתי דירות. נכנסתי לתחום הרבה לפני שהוא התקבל לפנתיאון הפיתוח העירוני ונהפך לחביב הקהל והעיריות, מספר ברמן. בהסבה של בניינים ישנים מרוויחים מהבניין של פעם. למשל, תקרות גבוהות שנבנו בתקופות שלא היו מזגנים, וזו הייתה הדרך לצנן את החללים. בנוסף, היום מחשבים את חומרי הבנייה בדיוק של גרמים, באמצעות מחשבים, אבל לקבלני הבנייה לפני 80 ו-70 שנה לא היו מחשבים. הם פשוט שפכו פלדה ובטון בכמויות. כך יוצא שהמבנים הם הרבה יותר מסיביים, חזקים ואיכותיים. בין הבניינים הראשונים שמטרולופט המירה בבית מגורים היה מפעל כריכות ספרים בגריניג' וילג' ואותו קנה ברמן מידידו התעשיין הישראלי המנוח סטף ורדהיימר. מטרולופט הפכה את המפעל שנסגר לבית מגורים יוקרתי עם 50 דירות ענק שנמכרו בעשור שעבר למיליארדרים. מטרולופט של ברמן מקדמת כיום הסבה של קרוב לעשרה בניינים בניו יורק ובהם אלפי דירות, והיד עוד נטויה. למשל, בתחילת החודש אישרו לחברה להתחיל בהסבה של מבנה המשרדים הראשיים של חברת פייזר בלב מנהטן. הבניין נמצא ברחוב 42, עשר דקות הליכה לבריאנט פארק ולתחנת סאבוי אחת מטיים time בתוך כשנתיים יהפכו המשרדים הוותיקים של חברת התרופות לבית משותף של לפחות 1,500 דירות. לברמן יש אפשרות לקבל פטור מוחלט מתשלומי מיסים עבור הבניין אם רבע מהדירות החדשות שייבנו יוקצו לדיור מוזל. יגור בהן תושבים מעוטי יכולת בתעריף של רבע עד שליש משכר הדירה שמשלמים דיירים רגילים. הפטור ממסים לעירייה יתפוס ל-35 השנים הבאות. זו באמת הצעה שקשה לסרב לה, כפי שאומר ברמן. החבר'ה בעירייה יודעים מה הם עושים. הנוסחה של רבע דירות זולות בכל בניין מגורים היא יוצאת דופן בכל היבט, אבל המהלך הקיצוני אינו חף מבעיות. ההצעה לפטור ממיסים לתקופה כה ממושכת היא עסקה עם השטן, אומרים היזמים, שעדיין מתלבטים אם להיעתר להסכם הנדים. במסגרת העסקה מתחייבים בעלי הבתים לפזר את הדירות המוזלות בכל הבניין, בדרך שאינה מייחדת או מפלה אותן. מהדירות הרגילות, לא בגובה הקומה, לא בכיווני האור והאוויר, לא בנוף הניבט מהחלונות ולא באיכות הייצוב הפנימי והציוד, מטבח, ארונות וחדרי רחצה שמתקינים בדירות, גם באלה שמשלמים עבורן מחיר מלא וגבוה. בנוסף לכך, דייר בדירה מוזלת יכול להיות גם מתמודד נפשי שחי על קצבת סעד ואפילו נרקומן לשעבר. דיירים כאלה עלולים להעיב על האטרקטיביות של הבניין כולו, לעכב את ההשכרה ולהשפיע על הרווחים וההכנסות של הדירות הרגילות. ההצעה של העירייה מאוד מפתה, אבל גם מושיבה אותנו לשולחן רולטה באולם הימורים, אומר יזם פעיל בברוקלין. לך תדע מי הדיירים שתגריל. אתה לא בוחר. אתה לא יכול להוציא אותם אם הם לא מוצאים חן בעיניך או בעיני דיירים אחרים. ואתה עלול להיתקע איתם להרבה מאוד שנים. דן גרודניק, המתכנן הראשי של ניו יורק, ביד ימינו של אדאמס ביישום City of Yes, עונה למתלוננים. נעשה הכל בשביל עיר שוויונית. דיור יקר בניו יורק זה לא נוסחה בפיזיקה ולא חוק טבע. זו תוצאה של מדיניות, ומדיניות אפשר לשנות. עם שינוי חוקי הבנייה ייפתחו האפשרויות לדיור בכל השכונות. תושבי ניו יורק יוכלו לשכור או לקנות דירה, להישאר ליד המשפחה שלהם ולגור בתוך הקהילה שבה גדלו. הם יוכלו לגור קרוב למקום העבודה או ליד בתי ספר טובים. לשם כך, חייבים קודם כל להגדיל את ההיצע של דיור במחיר הוגן. עברנו כאן תקופות אפלות ממש, מספר אלכס רזניק, בן 55. הוא יליד ברית המועצות ומתגורר בניו יורק 35 שנים. כ-20 מתוכן בדרום מנהטן ובוול סטריט. הוא זוכר את השממה אחרי 9-11 ואת הריקנות אחרי שהסופה סנדי שיתקה את מערכות החשמל והשביתה את הבורסה לניירות ערך ואת הבנקים. בקורונה הרגשנו את השיא, ואולי צריך להגיד, חווינו את השפל. אנשים כמונו, שחיו כתושבים בשכונה, עזבו לפלורידה. הברוקרים ועובדי הממשלה שהיו באים לכאן בבקרים לעבוד, נשארו בבית. ככל שהסגרים הלכו והתמשכו, השתלטו על הרחובות עוד ועוד חסרי בית. תמיד היו בסביבתנו הומלסים, אבל בקורונה המאזן התהפך. ההומלסים היו הרוב, ואנחנו, תושבי ניו יורק שיש להם בית ומקום עבודה בשכונה, נהיינו המיעוט. הרחובות התמלאו באוהלים, וזה היה מפחיד ממש. תקופת הקורונה הייתה המחשה קיצונית מה יכול לקרות אם וול סטריט תהפוך לשכונת משרדים שהולכים ומתרוקנים. רזניק נשוי, הוא מגדל בוול סטריט שלושה ילדים עם בן זוגו זה עשרים שנה. הוא עוקב אחרי השינוי המתחולל ומצביע על פתיחה מהוססת ועקבית של חנויות מכולת, ציוד לחיות מחמד, אופטיקאים וקוסמטיקאיות ברחובות השונים. אני מכיר הורים, שכנים שלנו, שמרשים לילדים שלהם לחזור מבית הספר לבד הביתה. גם הבן שלי, בן התשע, מאוד רוצה להיות עצמאי, ודורש שנעזוב אותו בשקט ונרשה לו ללכת בשכונה בלי ליווי שלנו. הוא לחץ כל כך עד שלבסוף הסכמתי, אבל עקבתי אחריו, ברחוק. בכל זאת, יש לי גנים של אמא פולניה, הוא צוחק. רזניק עבר לגור בדרום מנהטן בשנות התשעים של המאה שעברה. בן זוגו, שגר לפני כן בצפון הרובע, עבד ועובד עדיין בהייטק. הוא עבר לגור איתו. באותם ימים זו לא הייתה הבחירה הראשונה שלנו, אבל זו הייתה הבחירה ההגיונית, כי אני עבדתי כאן ורציתי לגור לא רחוק ממקום העבודה. רזניק ניהל אז ועדיין מנהל רשת של חדרי כושר. בסוף החורף הזה הוא נהפך ליזם כשפתח בשכונה עסק עצמאי. שילוב של למנויים תושבי השכונה. לפני כן שימש המקום כבניין משרדים. לפי התכונה, באחר הצהריים של יום חול סתמי בחודש יולי, רזניק כנראה הימר נכון. המרחב שבניותו לא הסתיימה, וכניסתו עוד מוקפת פיגומים, מלא כמעט עד אפס מקום בילדים מחליקים על מגלשות, מטפסים על סולמות, קופצים בטרמפולינות, מתנדנדים בנדנדות מוזיקליות, מציירים על מסקי מגע ענקיים, ומפעילים מתקנים אינטראקטיביים במיטב אופנת בידור הילדים החדשנית. קבוצות ילדים מתגודדות עם הוריהם לשעת סיפור בשני חלקים צדדיים. לקוחות, יש. בקיצור, וול סטריט החדשה היא כבר לא רק ברוקרים בחליפות שמסתלקים מבית ההשקעות בחמש אחר הצהריים, נועלים את המשרד ויורדים לסאבווי כדי לחזור בקווים המהירים לדירתם בשכונות מנהטן עילית. אדמס מחזיר לניו יורק את יתרונות העיר הגרעינית של לפני העידן התעשייתי, הרכבת והרכב הפרטי, עיר שבה אפשר להשיג כל דבר בטווח 15 דקות הליכה, אומר אריאל נוימן, תושב ברוקלין, יליד ישראל, ומתכנן עירוני שמשמש חוקר במעבדה לעירוניות ב-MIT. בשנת 1811 סימנו את השדרות והרחובות בניו יורק, וב-1916 נכתב לראשונה בחוקת העיר מה מותר לבנות ואיפה. אז, למשל, אסרו להקים משחטה ליד בית ספר, או מפעל ליד בתי מגורים. דברים הגיוניים בסך הכל. החוק נועד להפריד בין פעילות שונה כדי למנוע הפרעות כמו רעש או זיהום, אך עם הזמן, המרחקים בין המוסדות והשירותים הלכו וגדלו. והכללים הפכו למנגנון מסור בל שמקצין אי שוויון בין תושבים. City of Yes באה לתקן עיוותים אלה. נוימן מזכיר כי המסחר והתעשייה של המאה ה-19 אינם המסחר והתעשייה של המאה ה-21. כיום ניתן להביא אותם לסביבות מגורים ללא החשש מההפרעות שהיו קיימות בעבר. למשל, ברחבה הפתוחה של מרכז לינקול נערכות מסיבות ריקודים עם DJ, כאשר המשתתפים מקבלים אוזניות. מעל חנות שמוכרת אופנה עילית, יכולה לפעול מתפרה שמייצרת את הבגדים בלי להפריע לשכנים. רחוב עירוני יכול להכיל מאפייה, מבשלת בירה, מפעל קרמיקה ובית דפוס בינוני, בלי ליצור מטרדים משמעותיים. City of Yes כוללת גם פרק על פיתוח חקלאות עירונית, דבר שמצביע על שינוי עקרוני בתפיסת העירייה כלפי גמישות כלכלית. שתי קומות בבניין יכולות לשמש כמעבדה למחקר רפואי, מה שיוצר מקומות עבודה למדענים ולחוקרים ומאפשר להם להישאר כתושבים בעיר. התיקונים בחוקים נועדו לתמוך בתושבי ניו יורק שאינם יכולים להרשות לעצמם לפתוח עסק בסדירה החמישית במנהטן או אפילו בסדירה החמישית בברוקלין. השינוי יאפשר לפתוח ולפרסם עסק ביתי, להתפרנס בכבוד ולהמשיך להיות תושבת השכונה. התוכנית החדשה מתירה לפתוח עסקים בקומות עליונות ובפינות רחובות באזורים שכיום יש בהם רק מגורים, ואפילו בחצרות אחוריות של בתים. תקנות ישנות הכתיבו שגם אם יש חנות שמוכרת אופניים, לא בהכרח תמצא מקום לתקן פאנצ'ר, כי סדנת תיקונים היא בית מלאכה שצריך אישור מיוחד. כיום ישנם 600,000 תושבים שעובדים ב-76,000 עסקים שנפתחו בשכונות המגורים וחלק לא מבוטל מהם באופן חצי פיראטי. נראה שהעירייה החליטה לא להילחם בתופעה אלא לקבע אותה, בחקיקה. בשדרות רוסוולט בקווינס כמעט שאין חנויות ריקות. כל מרתף שפונה לרחוב מנוצל לשימוש עסקי. מסעדות, מקולות, חנויות בגדים ומספרות. בקומות מעל התמקמו מרפאות ומשרדים של עורכי דין. רובם מתמחים בהגירה, כצפוי. על המדרכה פרוסים דוכנים שמוכרים ירקות, קוסמטיקה ומזון מהיר. הרחוב מזכיר שוק ים תיכוני תוסס. הגמישות המסחרית אפשרה לקווינס להתאושש ממשברים כמו סגרי הקורונה ולשמור על פעילות כלכלית מגוונת שמספקת תעסוקה לתושבים. זה קורה פשוט כי פה לא כל כך מצייתים לחוקי התכנון הנוקשים. העירייה לא שואפת שכל ניו יורק תיראה כך, אך ניתן ללמוד מהניסיון ולהעתיק חלק מהעקרונות. בתקופת הקורונה אפשרו למסעדות בכל חלקי העיר להוציא שולחנות החוצה ולשרת לקוחות על המדרכה. ההיתר הזמני התפתח כמה שלבים קדימה. היום כבר עומדות בכבישי ניו יורק בקטות עץ שמשנות את פני הרחובות. המדרכה מלאה במלצרים ובלקוחות במקום הומלסים. או סוחרי סמים. לבעל העסק חשוב איך נראית הסביבה שלידו, אומר רמתי. זה מעודד את המסעדות לקחת אחריות על המרחב הציבורי, להתריע אם מלוכלך או לדווח אם משהו לא בטוח קורה וצריך לקרוא להתערבות הרשויות. בכלל, ברור שלא משאירים בניו יורק מרחבים פתוחים וריקים. בכיכרות ובגנים יש פעילות יזומה בערבים, ובמשך היום ממלאים אותם בעגלות קפה, מזון מהיר ודוכנים שמוכרים מוצרי אופנה. רובם מורשים, חלקם לא, והעירייה מעלימה עין. העיקר שלא יבואו הומלסים וישתלטו על השטח הפתוח. מהלך נוסף בעיר הוא להעביר את הפוקוס מהרכבת התחתית אל האוטובוסים. ברשות התחבורה הציבורית של ניו יורק, ה-MTA, מפרשים. האוטובוס הם מנוע הכלכלה והחיים העירוני. אוטובוסים מגיעים בקלות ובזול לכל רחוב, וכך אפשר להבטיח שירות באופן מיידי לכל השכונות ולכל התושבים, ולא רק למשרדים של החברות המצליחות ולאזורי הבילוי בבעלות ועבור בעלי ההכנסות הגבוהות. אנחנו רוצים לשפר את האיכות של הניידות בתוך כל רובע בנפרד. זה מעודד כלכלה מקומית ועונה על הצרכים של אוכלוסיות שונות, גם חלשות, באופן שוויוני. רוב מקומות הישיבה החופשיים ברחובות ניו יורק, ובעיקר במנהטן, נמצאים תחת פיקוח גורם פרטי. הם פזורים ביותר מ-500 כיכרות וגנים, בבעלות הבניינים הסמוכים. המרחבים הללו פתוחים לציבור בשעות היום, אך בערב הכיסאות מתקפלים ונאספים למחסן, והשטח נסגר בגדר. במשך היום עומד במקום לפחות מאבטח אחד, המשגיח על הנעשה ומונע מעשים בעייתיים. אם מגיע מישהו ומתנהג לא כשורה, אני ניגש אליו ומבקש ממנו לצאת, אומר אשלי, מאבטח בכיכר פתוחה בין הרחובות 55 ו-56 במנהטן. אם אני רואה שמתפתחת בעיה, אני מציע לקנות לו משהו באחת החנויות ברחוב. זה תמיד עובד. כשהתחילו בשיפוץ ושיקום הנמל הישן, הפכו את החלק המזרחי והדרומי שלו לטיילת מסודרת עם מקומות ישיבה נדיבים וציבוריים. פה ושם מגיעים הומלסים ומשתלטים על מקומות בדרכים יצירתיות. בעירייה כנראה למדו את הלקח, ולכן השטחים הציבוריים שנפתחו בהמשך, מבני הנמל בצד של ההדסון, נבנו כבר בבניינים סגורים. את הקומות התחתונות משכירים למשרדי חברות מצליחות כמו גוגל והשטח הפתוח, נמצא על הגג. אחד מהם מתוכנן כמו חוף ים, עם חול ומגרש כדורעף. בכניסה יש שומר ששואל לאן פניך. ניתן לשבת על ספות מעוצבות בחללים ממוזגים המשקיפים על הנהר, או להתאוורר בגגות היפים. כל אלה נזכרים לציבור בלילה, ואסור להיות בהם מחוץ לשעות הפעילות. המיתוג של City of Yes, עם המילה כן, נבחר לאותת על מאבק ב-NIMBY, Not In My BACKYARD, בתרגום חופשי, לא בחצר הפרטית שלי. זוהי תופעה נפוצה בערים מצליחות. תושבים ותיקים וחזקים תפסו אחיזה בעיר כבעלי בתים ומחזיקי עסקים. הם מפעילים לחצים על הרשויות וכך שולטים בהתפתחויות ובשינויים. הוותיקים לא רוצים צפיפות מגורים שתכביד על המרחב והתשתיות שמשרתות אותם. הם לא רוצים תחרות לעסקיהם המשגשגים, ולא רוצים, ובכן, שיזיזו להם את הגבינה. אגדה ניו יורקית עסיסית וקצת ארסית, מספרת שרוב-רובם של בנייני העיר, בתי הדירות, מגדלי המשרדים והחנויות, שייכים לקומץ משפחות ותיקות ועשירות כקורח. עוד מספרת האגדה שהבעלות, שבעבר הייתה גלויה, מוסתרת היום מדעת הקהל הביקורתית בדרכים מתוחכמות. התושב הקטן משלם כל חודש עבור ביתו או עבור החנות שלו ונותן את הכסף בידיו של מתווך. המתווך הוא דמות קש, שנמצאת בקצה שרשרת בעלויות פיקטיביות הנושאות שמות שונים ומשתנים חדשות לבקרים, ומטרתה לטשטש את הבעלים האמיתיים והמעטים, ואת חוסר השוויון בין שכבת העשירים ובעלי הנכסים, הדקה, לבין כל יתר הניו יורקים שמשלמים לשכר דירה. אפילו אם עלילת משפחות הנדל"ן היא קונספירציה מטורללת ועקומה, פירוך של אמת בכל זאת יש בה. ליבת הרעיון האמריקאי היא להבטיח הזדמנויות טובות ושוות לכולם, אומר דן קרודניק, המתכנן הראשי של ניו יורק, ויד ימינו של אדאמס, ביישום City of Yes. קרודניק הוא עורך דין ממולח ומנוסה. לאורך הקריירה שלו הספיק לייצג בין היתר בתביעות למען שוויון זכויות לזוגות חד-מיניים, ולקביעה של חובת מימון ממשלתי לתלמידים בבתי ספר ציבוריים. הוא חבר מועצת העיר ניו יורק יותר מעשור, וכך, בד בבד עם קריירה משפטית, צבר ניסיון פוליטי בקידום מדיניות ציבורית שנויה במחלוקת. ניסיון כזה נדרש לו בדרך להגשמת המשימה שאדמז הפקיד בידיו לפני שנה וחצי עם כינון מועצת העיר החדשה, לקדם את השינוי הגדול בתולדות ניו יורק. ‫כלשונו של גרודניק.